המשכנו לעצור בחור בשכם, ואותו בחור היה לנו מודיעין שהוא מחזיק אקדח בבית. באמת עשינו נוהל מעצר חשוד, נוהל שכן על הבית, עצרנו אותו, הוצאנו את כל המשפחה, שמנו את הנשים בצד, את הגברים בצד אחר, והיה תחקור. שבמהלכו הוא נשאל באמת האם יש לו נשק, והוא כל הזמן אמר שלא. במקביל החבר'ה עשו חיפוש בבית, עד שהם מצאו כדורים של אקדח, ונרתיק אפילו לאקדח, אבל אקדח לא מצאו. בחור המשיך להיות מתוחקר בשטח וכולי. עד שלבסוף הסתבר שהאקדח בעצם היה על אחת הנשים שהוצאה מהבית, כך שלמעשה לאורך כל התחקור וכל האירוע האישה הייתה בצד עם מינימום שמירה כשהיא חמושה באקדח. בעצם קצת ניצלה את זה שלא ערכנו עליה חיפוש. זהו, זה היה כביכול הצלחה שתפסנו את האקדח, עצרנו את הבחור ויצאנו למחסום בחווארה. נשארנו שם, הרכבים נשארו שם, ומכיוון שסיימנו מבצע מוצלח מוקדם, אז מפקד היחידה החליט לצאת לעשות עוד סיבוב בשכם. הוא לקח איתו שני רכבים, אני לא טועה, והשאיר את שאר הלוחמים, את רוב הלוחמים במחסום. וזהו, אני הייתי עם החבר'ה שנשארו יחד עם רוב הצוותים, עם העצורים גם. והעצורים היו באביר, אנחנו היינו ברכב אחר, רכב שנקרא ספארי, הוא רכב מאוד מאוד גבוה, שיש לו תא מטען גדול לנוסעים. יש לו רמפה כזאת שאפשר גם להרים, אפשר לעלות על הרכב בעצם רק עם רמפה שעולה למעלה. זהו, אנחנו, רוב הלוחמים, גם המפקד, נמנמנו ברכבים עד שכולם יחזרו, עד שפתאום שמענו חוותה מאוד מאוד חזקה, ולאחריה איזושהי ענקת כאב כזאת, התעוררנו ושאלנו מה קרה, ויצאנו החוצה וראינו את העצור, שהיה בכלל בתוך רכב אחר, שוכב על הקרקע כשהוא אזוק, כמו שהשארנו אותו, ואזוק עם ידיים מאחורי הגב ופלנלית על העיניים. שוכב, יש לו חתך מדמם בראש. שאלנו מה בדיוק קרה, וקיבלנו כל מיני תשובות סותרות משני חבר'ה, חבר'ה צוות שלי. הם טענו שהוא פשוט, הם רצו להרים אותו לספארי, והוא פשוט נפל להם וקיבל מכה בראש. זה קצת מוזר, כי אין סיבה באמת להוציא אותו מהאביר ולהעביר אותו לספארי, גם אף אחד לא אמר להם לעשות את זה. גם כששאלנו את הבחור מה קרה, אז הוא אמר, לא, אני נפלתי. כנראה שהוא קצת פחד. בדיעבד, לאחר מכן התגלה ששני החבר'ה, בזמן שאנחנו נמנמנו, יצאו מהספארי, הלכו לרכב השני, הוציאו את העצור, ולמרות ששמרו עליו בעצם חברי צוות אחר, שהם היו צוות צעיר מאיתנו, אנחנו היו צוות הבוגר, והיה להם מה לומר, אז נתנו להם את העצור, והם פשוט הצטלמו איתו, בכל מיני פוזות, ולקינוח הם העמידו אותו מול הרמפה של הספארי. אחד הבחורים עמד על הרמפה, כאשר בעצם הוא הרבה יותר גבוה ממנו, וממצב כזה הוא פשוט בעט לו בראש. וזו הייתה המכה שהעירה אותנו. אחר כך היה תחקיר. אני רק אציין באותו עניין של הבית חולים, שהוא באמת נלקח לבית חולים, נעשו לו תפרים. הוא עבר כמה בדיקות ושוחרר לאחר כמה שעות משם. שני החבר'ה האלה נשפטו כבר באותו ערב על ידי מפקד החטיבה. אחד מהם, זה שרק הצטלם איתו, רותק לשלושה שבועות לבסיס.
והשני נשפט ל... מלוטו 21 יום בכלא, שאחרי שבוע, לכבוד חג הפסח, הוא שוחרר.